שלום, אני רוצה להכיר לך מכשיר מטבח מודרני, הווי-זן מיקס, הכל במכשיר אחד. מכשיר חיתוך, ערבוב, טחינה וסחיטה, והכל בשניות. אני רוצה להציג בפניכם את האביזרים שמאפשרים את הקסם הזה. סכין הרב-תכליתית. לסכין הרב-תכליתית המוגנת בפטנט, 6 להבים המאפשרים חיתוך מהיר ואחיד על פני כל הקערה, מלמעלה למטה, תוך שניות בלבד. היא סכין רב-תכליתית מאפשרת את הפעולות הבאות: טחינת קרח, הכנת גלידה, קיצוץ וערבוב בשר, טחינת גרגרי חומוס עד למרקם אחיד ומושלם, קיצוץ גבינת הפרמזן, קיצוץ גזר וג'ינג'ר בירקות הקשים לחיתוך. מולטי בלון. למולטי בלון המדהים יש פטנט עולמי, מכיוון שהוא ייחודי ולא נמצא במכשירים אחרים. כאשר המולטי בלון מסתובב, הוא מתנפח ומתכווץ, ויוצר אוויר ציקלוני, שיוצר את הפעולות הבאות: מקציף ביצים, מקלף שוב, בוטנים ושקדים, מקציף קצפות וקרמים שונים, מערבב ויוצר רטבים עם מרקם אחיד והכל בשניות. סכין דינמית. הסכין הדינמית היא ייחודית ואינה מצויה במכשירים אחרים. היא משמשת לערבוב, חיתוך, הקצפה ולישה. הסכין דינמית היא רב-תכליתית להפליא. דרכה אתה יכול להכין קפה קר, הכנת בצק פיצה ועוד. מסחטת המיצים. מסחטת המיצים היא כלי נוסף למכשיר להפרדת מוצקים מנוזלים. מורכבת מקערה נוספת המצוידת בזרבובית ומסננת מיצים לאחר התחינה של הסכין התלת-מימדית. ויצירת מיצים טבעיים ובריאים מפירות ורקבות. הטכנולוגיה שלנו רשומה ברחבי העולם ויש לה זכויות פטנט גלובליות, כולל בסין.